סגן מיכל רצון, מ"פ תצפיות, חטמ"ר אפרים, שלום. שלום, בוקר טוב. טוב, זה בטח היה הלילה הרגוע הראשון שלך בימים האחרונים, אחרי שלקחת חלק פעיל במאמצים ללכידת המחבלים. מה בעצם היה החלק שלך ביממות האחרונות? החלק שלנו כאיסוף במאמצים לתפיסת המחבלים מתמקד בכל מה שקשור לאיסוף, בכל מה שקשור לחוזי, ולדעת לצפות אותם, לדעת לחפש אותם, ולאתר אותם בנתיב הבריחה שלהם, בין אם זה בתצפיות שהן נייחות על הקרקע, ובין אם זה בתצפיות שהן עיליות, משמע רפנים. וזה היה המאמץ העיקרי שלנו, לתכלל את כל הדברים האלה, לסדר את זה בצורה מסודרת ונכונה בשביל למצות את זה בצורה הטובה ביותר. וככה היה לנו עוד יכולת, מעבר לחיפוש של הלוחמים, חיפוש עילי, חיפוש שהוא מכפיל את, כן. את המאמצים בשביל סגן רצון, איך זה בעצם עובד הדינמיקה ביניכם לבין הכוחות בשטח? איך אתם מכווינים אותם? צריך להגיד שבחיפוש אחר המחבלים בימים האחרונים היה שיתוף פעולה שלא קורה בשגרה הרגילה, שיתוף פעולה מאוד יפה בין המשטרה, בין הצבא, בין יחידות שבאו לעבוד ולחפש אותם, ובין יחידות שבאו ואפילו איסוף. שיתוף פעולה בין כל הגורמים האלה בשביל באמת למצות את כל המאמצים, וכולנו היינו בקשר רציף על כל דבר שהיה. מתי אתם מבינים שהם באמת עדיין לא רחוקים ממקום הפיגוע, מזירת הפיגוע? מתי אנחנו מבינים? זו הייתה השערה שהתחלנו איתה, וככה גם המשכנו לחפש איתה. כל המאמצים של יחידת המחבלים, המשכנו לחפש עם ההשערה הזאת, ובסוף, אגב, איפה שהם נמצאו, זה לא הייתה הפתעה. כן, זאת לא הייתה הפתעה, אולי רק מבחינת המרצחים האלה. מה התחושה שלך כשאת שומעת שכוחות הביטחון לכדו אותם? תחושה משמחת מאוד. צריך להגיד שהאירוע כאירוע הוא אירוע נורא מצער, ואני וצה"ל משתתפים בצער המשפחות, וזו תקופה באמת לא פשוטה, אבל בהסתכלות על זה שהם נלכדו ולא המשיכו למקום אחר, ושהצלחנו לשים עליהם את היד, כן. זו תחושה משמחת מאוד. טוב, בואי נדבר רגע על בעצם סיכול הפיגועים הבאים, שזאת המטרה מספר אחת שלכם, ועכשיו סיכול חדירת שבחים באופן כללי. כמה חדירות אתם מצליחים לסכל בימים האחרונים? אני לא אזרוק, אני לא אגיד מספר מדויק, אבל אני יכולה להגיד שכוחות הביטחון במאמץ בימים האחרונים שלהם מצליחים לסכל חצאות רבות, מספרים רבים מאוד של שבחים שמנסים לחצות לתפר. והמאמץ של זה עובד בצורה שהיא טובה, והירידה היא ירידה דרסטית. כן, ירידה דרסטית, וזה בטח קשה מאוד בהתחשב בגדר הפרוצה. תראי, אנחנו כל הזמן מדברים על זה שהגדר וקו התפר בכלל פרוצים בשנים האחרונות. בחודש האחרון הצלחתם במובן מסוים בעצם לגמד את הפרצות, אבל כמה זה קשה? כמה זה מתיש לרדוף אחרי כל שבח וכל פרצה כזאת בגדר? עם הגברת כוחות על הגדר והמאמצים הנוספים של צה"ל למנוע את החצאות האלה, באמת לאפשר להיות בבקרה על הגדר, שכמו שאמר, זה מאתגר בגלל התנאים שיש לזה. כולם עובדים במאמצים רבים, אם זה הלוחמים בשטח, ואם זה התצפיתניות בחמ"לים, ואם זה כל מי שקשור לדבר הזה. זה אתגר שהוא רציני, אבל כמו שאמרתי קודם, הירידה היא ירידה דרסטית. אפשר להגיד שאנחנו כצה"ל עושים את כל המאמצים בשביל לאפשר את ההתאימה הזאת של התפר, ובשביל למנוע ממי שלא צריך לעבור בגדר, שלא יעבור בגדר.
ולהחזיר את הגדר למצב שהיא גדר ללא מעברים. לגמרי. סגן מיכל רצון, תודה ששוחחתי איתנו הבוקר. תודה. תודה.